שלום לכם, היום בשטח פרטי אני שמח לארח כאן בבית היוצר של אקום בתל אביב את שאול צירלין. שלום שאול. שלום וברכה. אתה תושב הצפון, מצפה אבירים, לא התפניתם, אבל אתה שומע את הרעמים ברקע. המלחמה בסביבה, כן. כן, כן. איפה היית אגב בשבעה באוקטובר? הייתי שם, זה היה שבת בבוקר, התעוררתי לקולות ופתחתי טלוויזיה וראיתי שמשהו לא טוב קורה, עוד לא הבנתי את סדר הגודל, כמו רוב עם ישראל שעוד לא הבין את סדר הגודל, אבל ראיתי את הטנדרים האלה נוסעים עם אנשים לבושים שחור ואמרתי משהו לא טוב מתרחש. באמת אחרי כמה שעות הבנו מה סדר הגודל והאסון. כן. אתה, עברתי על הביוגרפיה שלך, עברת המון יישובים. נכון. במהלך, אתה החיים, סוג של צועני. החיים, אני סוג של צועני. אתה סוג כן. של צועני. כן, היא בלי כרכרה וסוסים כן. וזה, אבל כן. כן. אני אוהב להיות במקומות יפים. כן, ומזה שנתיים ומשהו אתה מושתל כליה. נכון. ובעקבות זה אני מבין שעברת למקום הפסטורלי הזה בצפון. כן, יש בזה משהו שלי בעקבות. תרם לי אותה בחור בשם אור. שנתן לי אור גדול לחיים והחזיר אותי אחרי 5 שנים של דיאליזה לתפקוד. ואי אפשר להגיד תודה שתספיק לדברים כאלה. והייתי שנה אצל חברה טובה שאמרה אחרי ההשתלה תבוא להתאושש אצלי, ואכן התאוששתי. ברגע שהרגשתי שאני יכול, התחלתי לחפש מקום במקום שאני מאוד אוהב, שזה הצפון. והטווח היה מאוד רחב, עד שפשוט הגעתי פיזית, לאבירים, נכנסתי, התחלתי להסתובב שם, אמרתי, זה שלי. זהו, מצאתי את רינה, שהיא המזכירה שם, ממש ברחוב בטעות. וככה, התפתחו עניינים וצ'יק צ'ק. יפה. יותר ונדבר על היצירה שלך שם, במקום הזה, כן. אבל בוא נזכר באמת בלהיט הגדול שאיתו פרצת, שזה היה בשנת 89. כן, נכון? נכון. להיט היסטרי שכבש את המדינה. הוא היה עוד קודם, אבל עוד לא הוקלט. ב-89 כן, הוא הוקלט. רשרתי איתו עם נחצ'י על במות בכל הארץ. קלטתי מה השיר הזה עושה לקהל, אבל לא האמנתי שזה יתפוצץ בצורה כזאת במדיה. אז מה זה הזמן לספר איך הוא נולד בכלל לשיר הזה? ישבתי במרפסת, גרתי אז בשיקון דן. רבת עם אתושים? שתיתי קצת, לא זוכר מה, הייתי בראש טוב מה שנקרא. ופינטסתי לי על שכנה שבאה וכו' וכו'. כתבתי את השיר המצחיק הזה, עם כל ההומור שבו. הזכיר לי גם מהילדות איזו שכנה שבאה לבקש כל מיני דברים. בקיצור, זה מה שיצא. נחמד, האומצה הזה הסתדר טוב לאנשים באוזן. אז שאול, בוא נשמע אותך שר קטע מתוך השיר ההוא. השיר שהפך להיות השיר של המדינה בשנת 89. יאללה, סוכר, בבקשה. אני יושב לי במרפסת, משחק תופסת עם היתושים, והשכנה פתאום נכנסת בחיוכים נורא מנומסים. מה היא רוצה עכשיו? כבר לא נשאר בבית שום דבר. לחמניות היא כבר לקחה אצלי, לקחה ביצים וירקות וגם בשר. היא בעיניי לא מסתכלת, אל הרצפה היא מורידה מבט. אני תוהה אם היא משתעלת, והנה זה יוצא לאט, לאט. אני צריכה כפית סוכר, כפית סוכר, אני רוצה ממך כפית סוכר, אני נורא צמחה עד מחר. אני יודעת שזה לא יפה ובטח מאוחר לך, אבל אני נורא רוצה סוכר עד מחר. איזה זיכרונות, סוכר, בן כמה היית אז? 30. 30? כן. וואו. מתבגר כבר. לגמרי. כן. אתה גם משורר. נכון. אני כותב. כן. משורר זה הגדרות של אחרים. לא, הנה, יש ספר שירים שלך שנקרא שוזר, שבו אתה כותב טקסטים
שמבטאים את, בעצם את החיים שלך. חלק, כן, נכון. אתה יודע, במסגרת מה שקורה לנו מסביב, אתה כתבת שיר שמתכתב עם, על השחיטה של ביאליק. כן. נכון? קודם כל זה ישר הזכיר לי מה שקרה שם, עם כל התיאורים הפלסטיים והגרפיים, הזכיר לי את על השחיטה של ביאליק, והחלטתי לעשות באמת התכתבות או הומאז' לשיר של ביאליק, וכתבתי שיר שלא חשבתי בחיים שאני אכתוב שיר כזה, שאני רוצה במותם של אנשים. וזה שיר כזה שיצא מה שנקרא, נולד. אני אשמח אם תקריא לנו אותו. כן. די לשחיטה. היו בני אדם והבינו כי אין שמיים. רק אדם וחיה מהלכים בין אדמה ומים. אל תבקשו אל, היו אתם רחמים. חידלו תפלות התפילה ורב לכם אילמים. זעקו די לרצח ודם נשפח. הטו אוזן לשבעת הנטבח. ומי הבאים בשם אלוהיהם לטבוח? לשוחט, לאונס, לעורף, לא לנו לסלוח. כי אין מקום לאלו עלי אדמות, בין בני אנוש אוהבים וחולמי חלומות. להפקר יהיו בעיר או בכפר, ובחול דמה מותר. עד ישרפו לרמץ, יהיו לאפר ואפר, עד לא נותר מהם דבר. עצוב לי שכתבתי שיר כזה. כן, עצוב לנו בכלל ש... האירועים הביאו אותנו לסיטואציה שבה אנחנו באמת לא מבינים מה קורה לנו בעצם, כל מיני בחינות. אנחנו מתחילים להבין איפה אנחנו חיים, אני חושב. אנחנו מתחילים להבין את השכונה שאנחנו חיים בה. אחרי הרבה הרבה שנים שגם עברנו, למדנו את שנות ה-50, ה-40, ה-50, את השואה, הבנו שאנחנו עדיין עם נרדף, ולא משנה איך קוראים לנאצים של היום, או באיזה דת הם נמצאים, זה קיים, וזה היום ונורא. אני רוצה שנשמע את אל המים. זה אחד השירים הראשונים שלך, נכון? מהאלבום השני, כן. מה זה השיר הזה? אל המים? להגיד לך שאני יודע בדיוק על מה מדובר? לא. אתה רק כתבת את זה. אני כתבתי את זה. וזה מין סוג של התכתבות בתוך אהבה של גבר ואישה, שהגבר אומר לה, אל תרדי אל המים, זאת אומרת, תיזהרי בדרכך וכו', ואחר כך היא אומרת לו, אתה תיזהר בדרכך וכו'. ובסופו יש happy end, סוג של נגיעה במקום הנכון. כתבתי אותו גם לקול המיוחד, החם של עינת שרוף בזמנו. היום היא יותר עושה שמח ושרה, אבל היא לא מופיעה כזמרת. היא עושה הרבה דברים אחרים ועושה אותם טוב, רק את השירה היא קצת הפכה להפי, הפי הפי. למרות שהיא היום מופיעה גם בתיאטרון ושרה. כן, כן, אני יודע, אני יודע. אני אומר, כזמרת, אני חושב שזה אולי השיר היחידי שמוציא אותה ככה, במקום הזה. וחבל שהיא לא המשיכה. אז בוא נראה. בוא נראה.
אל תרדי אל המים, אל תרדי שם עליו דורף עכשיו כאבס הרות. אל תרדי אל המים, אל תרדי פני הים ממך המצולות משמכן קורבות. אל תרדי הדרך, אל תרדי באוויר עומד, באוויר עומד הטהורו. אל תרדי מן הדרך, אל תרדי כי בסברה יש נחש מונה מצפה לבונה ערו. אל המים. שאול, מלבד עבודתך כמוזיקאי, ככותב, כיוצר, אתה גם מתנדב, התנדבת הרבה מאוד שנים באיראן, לא הרבה ראשונה, מאוד, כמה שנים. כמה שנים. כן. עד הדיאליזה. ובעצם שוחחת עם אנשים שביקשו עזרה, סיוע. כן, כן. עזרה ראשונה נפשית, זאת אומרת, אנשים שהם באיזושהי מצוקה, שפונים, צריכים אוזן קשבת, צריכים מישהו שישב על מה ששמה קוראים לזה, על שפת הבור, ושידבר איתם כשהם באו במעקים. אז זה מה שעשיתי במסגרת הצ'אט של זה, ובזמן האחרון גם הם הפיקו שיר מאוד יפה עם המתנדבים של ערן, קראו לי כמתנדב לשעבר שגם יודע לשיר קצת, אז עשיתי את זה במסגרת הזאת. איזה שיר זה? לצאת, שיר שמדבר בעצם על מה שקורה בערן, איך כותרות, כן, כותרות, שיר של כותרות על מה כן. שקורה בערן, ההתנדבות, ההכלה, התקווה וכו' וכו'. להיות שיבולת בשדה פתוח, להתכופף כדי לא להישבר, גאים זקופים גמישים ברוח, שהחיטה לא תתפזר, להיות לחשול קוצב סוער שלוח, עולה בסער ממעמקים, הופך לגל קטן שטוח, נרגע על חוף המבטחים. כן, זה גל וזה עובר, הוא מטלטל אותנו בעיקרה, הוא מחדש להתחבר, עוד נחזור להיות מי שאנחנו יחד מתגבר. כן, זה גל וזה עובר, הוא מטלטל אותנו בעיקרה, הוא מחדש להתחבר, עוד נחזור להיות מי שאנחנו.
לרוץ בצלילה חופשית, להתנפץ לרסיסים מספור, ושוב להתרדות מבראשית, להיות בטוב בעולם קשוח, לשרוד אחרי אש ולעבר, למרות הכל בכל הכוח, לחבק בחום ואהבה. גם לאנשים חזקים יש רגעים חלשים, כולנו מייחלים לימים יותר קלים, ונזכור כן זה גם וזה עובר, ומטלטל אותנו בעיקרה ומחדש להתחבר, עוד נחזור להיות מי שאנחנו, יחד נתגבר. כן זה גם וזה עובר, ומטלטל אותנו בעיקרה ומחדש להתחבר, תגיד, טוב לך בנקודת הזמן הזאת, שם? באבירים. במאבירים. לפני חודשיים, שלושה, מישהו פנה מאבירים, מישהו שיש לו חוות צון, הוא פנה דרך ההתכתבויות בוואטסאפ הקבוצתיות וזה, ואמר שברח לו איזה תאילנדי אחד, והוא צריך מישהו שיעבוד אצלו. כלומר, רואה את צון? הוא לא רואה, הוא, יש לו חוות צון. כן. הוא, זה צון לחלב. אוקיי. Okay. הצון לפעמים גם, אני רואה באלף צון, כן, אני, כן. אני פחות רואה אותו בשטח. ואמרתי לו, אוקיי, אני מתנדב, והתחלתי לעבוד שם, בזה, וזה נורא נחמד לי, נורא נעים לי, נורא, גם פיזית, עבודה קצת קשה, אבל בסדר, ונורא כיף לי, אני ממש חי את ה... מתחבר לאדמה, לטבע. לטבע, לחיות, יש שם גם סוסים וכלבים, פשוט כיף לי שם, כן, יפה. ממש כיף. שאול צירלי, אנחנו נסיים עם הכי, משהו על השיר הזה. הכי, היי חף יוד. כן, כן. The most. כן, the most. כן. הכי זה שיר שכתבתי עליי בעצם, על צורת החיים שלי. הוא מספר על הכי, אני מרגיש חופשי, שאני אף בין אהבה לאהבה. אני אוהב לעבור דירות, אני אוהב אהבות. אני חי את המקום, את המקום או את האהבה, עד שאני מרגיש שמציתי, ואם מציתי, והצד השני מרגיש די אותו דבר, או מספיק שצד אחד מיצה, אין מה לעשות עדיין ביחד, ואין מה לגור במקום שהיא מצית. אז אני אומר, יאללה, הלאה. מדפדפים קדימה. כן, אני קורא פחות מדפדף, כי זה מילה קצת, לא יודע. מאוד ספרותית, יש מה. כן, אוקיי. אני הולך הלאה. אני הולך הלאה ונותן לאחרים את החופש להמשיך הלאה, וכן. שאול צירלין, אני מאחל לך הרבה בריאות, קודם כל. תודה רבה, הכי נכון. המשך יצירה. תודה, תודה. ושהכל יהיה הכי הכי. אמן. עם זה נסיים. תודה רבה לך. כל טוב. בוא נראה. אחי, אני מרגיש חופשי, שאני אף בין אהבה לאהבה. זמן שלא נוגע, זמן מתגעגע, שלא נוגע בדבר. אחי, אני מרגיש עצמי, שהימים אינם נוגעים אל התכלית, והדרכים בנשמתי הצוענית, אין ענבר ולא עכשיו ולא מחר. ובשולי שבילים אני כותב מילים, עולה במנגינה נה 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 נה. אני כותב מילים, עולה במנגינה, חיי הם מתנה נה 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 נה
דרכים ואני מרגיש עולם שאני לא מכאן ולא משם לא שייך לארץ לא לאלוהים של אף אחד אחי אני מרגיש קיים שמתגלה בי הנסתר שבעולם ואור מגע בדבר הנעלם אני לרגע ועד כל אחד ובשולי שבילים אני כותף מילים עולה במנגינה נה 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 אני כותף מילים עולה במנגינה חיי הם התנה נה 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 אחי, אני מרגיש חופשי שאני אף בין אהבה לאהבה זמן שלא יודע זמן מתגעגע שלא נוגע בדבר